아, 이게 뮤직 피아노스가 할게. 게임 일단 쉬어. 아빠뻔! 어이어이어이어이어이어이어이어이 הפועל רמת גן. ניר, תעזור לו. אוי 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 אוי. ניר, תעזור לו, שלא יעודד לבד, ניר. הפועל רמת גן. הפועל עולה עולה. הפועל עולה עולה. הפועל עולה עולה. הפועל עולה עולה. על השירה! לא לתת! לא לתת! לא לתת! לא, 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 לא! זה לא גול! זה לא גול! זה לא גול! לא גול! כלום! אמא! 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 לא לתת רמת גן! יש מצב. בשער, אנא בשער, נכון? אנא, אנא אומרת בשער. אופי! במקום שירי, לא עושה שירי, לא... על הפועל! אנא, הגדרות האלה, לא רואים פה את הקרן בכלל, אוף. רק שנראה את הקרן. לא רואים את הקרן פה מה... טוב, אני הולך ישר מהניר, ואני צועק את האוללים. תלך, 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 שלום, תלך. שלום, שלום, ביי. זהו. ניר, עולה, עולה. הוא לא מדבר איתך פעולה. לא כבר! לא נוגע! אני רואה בכל הגוף, כל הקומנדו בדרום. עוד מעט יבוא הגול, ומי שלא קופץ הגול. אני מגיע כל משחק, לא משנה לי המרחק. לא בשדום, לא מתבלבל, ואדמה ובאב. יופי! לא לתת, המגן! יופי סאב, יופי! יאללה מאיה! אופסייד! אופסייד! יאללה מירי! יאללה מירי! יאללה מירי! לא לתת, מיכל, לא לתת! יאללה איתך! יופי! איך היא מירית? איך היא? איי איי איי! שם! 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 יופי! יופי שירה! יופי שירה! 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 You gotta come check though! Check! Come! יאללה! יאללה! לא תמי! אין תיאור! אין תיאור! Outside! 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 Thank you.
Powell. Yalla Gilad, yalla. Vale,
יופי! טוב מאוד. טוב, דני! יופי שואן! מה קרה, ניר? החיים שלנו. ניר, מה אתה מנסה כיסויות? היי, רוני רמת גן הפסידו? כן, כן, רוני רמת גן הפסידו. יופי, כל הכבוד. תביא גילת, חזק, גילת! לא עוד, לא עוד! גילת, חזק! גילת! גילת!
איך הגינת? איציק, הגעת, אני לא מאמין. איציק ברוך בוא לפה, איציק ברוך בוא לפה, איציק ברוך בוא לפה. כן, זה מאתגר, תתרגל. בכל מקרה, אני מבקש מירדן. פתחתם שעון, מישהו יודע? לא, לא. 25 דקות. 25? כן. סליחה, אני רק אתרגל. הלאה, דני! חזק, חזק רמת גן! בואנה, מכבי רמת גן הפסידו בכדורסל, איזה כיף, איזה כיף! Hello.
לא מיכל! תודה, לזכור, לזכור אותה! לא לזכור, לא תתן! לא לתת להם! ג'ני שלך! אהבתי די את המשפט. Boom!
מה? יופי. יאללה רמת גן. Yeah.
קרן!
בינתיים שם את זה. יאללה תל אביב! יאללה פעם! יאללה תל אביב! הולך שלך! הולך שלך ג'ני! יאללה פעם! יאללה ג'ני! יאללה פעם! תגיד! יאללה! יאללה! יש לנו אותך, אתה יודע, יאללה! יאללה רמת גן! מה יש שלך? יאללה! הפועל רמת גן, תהיה עולם, לא תשעדי לבד. הפועל רמת גן, הפועל רמת גן, הפועל רמת גן. קיטן גנה! למה אחורה? למה? אני חושב, אנחנו הגענו פייטרים. כן, משחקות יפה היום. אפילו למרות שיש סל, אני מרגיש הגענו פייטר. נכון. לא רואים שהפועל תל אביב מקום ראשון בליגה. רואים כאילו שמקום שני. שלישי כתב. אל תהיה כמו גבי, את השפה גיחות. נכון, נכון. יצא לי בפוקוס. אנא, אנא, אנא.
מלחמה, יופי מלחמה. תמר המתגר. יופי מיכאלי. לא לתת!
לא לתת רמת גן.
רמת גן. למשחק בנות. יבוא, יבוא. יופי! שם שלום, שם! שם סבינה! אימא! אין כלום, אין כלום. יופי, יופי חילוץ! שלום, מגן! זה מי? לא נצאת!
שרה, לאט, ברגוע, שרה. תקור אותה. דס. טוב, גילת. לא לתת לה, לסגור. חזק רמת גן, חזק! קדימה, קדימה! שופטת, להביא לך משקפיים? שרה, לא לתת, פאול, פאול! לא לתת, תסגור! להרחק, להרחק! יופי! חזק! לא לתת! לא לתת להם! יאללה רמת גן! יאללה בואי לגן! כדור כבר מגרש! כדור כבר מגרש! איזה שופטים, לא שרים, כדור כבר מגרש. היא לא רואה בך שיש כדור. טוב, טוב, טוב שרה. לא נורא. לא מוניקה שלה. להרחק, להרחק, לא לתת. יופי סמי. להרחק, לא לתת. חנה, זה לא זה. נכון. טוב, תרחק! מה על השם? נגד ישר עצמי סיומי! חזק, חזק! חזק על הכדור! לא לתת, לא לתת! שלנו! מתגן, יאללה, יאללה! יופי מוני! דניאלה, לחץ! תעיפו קדימה! דבר, יא
לסגור! חרק! טוב, יופי! לצאת רמת גן, לצאת! אתה רואה שנכנסת אושרי? לצאת רמת גן! אני נכנסתי, אני נכנסתי! אסקה, נמי, סתם, אני צוחקת! יופי! חזר, רמת גן, חזר! יופי, מורי! הלאה, מורי! בואי תראה, עכשיו על הפצועות, הוא יודע לעמוד איזה שתי דקות. הוא יודע לעמוד איזה בית, עכשיו לקחת שיר, הוא יודע לעמוד איזה שתי דקות. כי זה פציעות, אתה לא יודע איזה שתי דקות. גם הצור השני לא קורא. לא, הם נפים, על כל ה... אם תשים בלחף, אם אתה אל תראה שזה תמיד... אם הקבוצה הזה, אז הוא קודק את כל הולך לסיסה. אז הוא הולך להוסיף את זה. אני שומעת את זה שאולי תתארץ של הדעת. עד שלא נעשים פה אני לא יודעת. מעולם לא ראינו מה. מה למה? מה למה? לא נתה. גו, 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 גו! יופי זה אני! טוב, יופי, יופי, להרחק, להרחק, שלנו. לא, עליה, עליה. יופי, שרה. שרה נלחמת היום, כל הכבוד. משפט יפה היום. יצא, יצא. לא נגמר עדיין? תזכר לי לגלי, גמר כבר. לכי, לכי מלני. לכי מלני, לא לצאת לה. אמרת את זה 20 פעם כבר. חזק רמת גן. יופי דנה, יופי! אלופה דנה. יאללה רמת גן. יאללה גני. ניק גדול. יאללה גני. מדהימה דנה, כל הכבוד. יופי סלי, יופי. יופי. יופי חנה!
מה, השופטת לא בא לה ללכת הביתה, רוצה להישאר פה עד מחר? היא רוצה לישון פה. מה? אישור, מה קורה? נזק מהסתום. מה אני אעשה? כי אתה בהגנה, זה לא נזכור אותה. נזכור, לא נתן. לא! רגוע, דנה, רגוע. רגוע, דנה! נזכור. טוב, עומר, טוב. יאללה, רמת גן!